היי, כאן לירון רביב ואתם מאזינים לעוד פרק בפודקאסט קסם מעשי. הפודקאסט שלוקח אתכם למסע נשמתי ומלמד אתכם את כל מה שאתם צריכים לדעת על עולם הרוח בצורה הכי פרקטית ומעשית שיש. אחת השאלות שאני תמיד מקבלת ברשתות קשורה לעיתויים. מתי אני אכיר את אהבת חיי, מתי אני אתחתן, מתי אני אהיה בהיריון, מתי נכון לעבור מקום עבודה, לעבור דירה וכן הלאה וכן הלאה. אתן כבר מבינות את הכיוון. ונכון שבתקשור אנחנו יכולים לקבל תשובה מאוד מדויקת לזה, אבל יש לנו גם עוד כלים לזה, ואחד הכלים האלה הוא כמובן הנומרולוגיה. אז כדי לעשות לנו סדר בכל נושא העיתויים המדויקים לנו, כדי שתבינו בעצמכם מתי הכי נכון לעשות צעדים, הזמנתי לכאן היום את יפעת סוויסה, נומרולוגית מדהימה, שהולכת לעשות לנו סדר בנושא. אז היי יפעת. היי לירוני, איזה כיף להיות כאן היום איתך, אני מתרגשת, תודה רבה על הזכות. וואי, גם אני מתרגשת, כולנו מתרגשות שאת כאן איתנו פה היום בפודקאסט. איזה כיף. כבוד זה לארח אותך כאן, מי שלא מכירה, יפעת, נומרולוגית מדהימה ועוד הרבה הרבה מעבר, אני אתן לה עכשיו את השרביט. ספרי לנו קצת יפעת, איך בכלל הגעת לעולם הנומרולוגיה, איך זה קרה? וואו, אז אני ככה אנסה בקצרה. אז קודם כל נעים מאוד למי שלא מכיר, שמי יפעת, אני נומרולוגית ויועצת רוחנית בתהליכים אישיים, זוגיים ועסקיים. אני מלווה לאבות תאומות ובקשרים נשמתיים. אני עוסקת בנומרולוגיה קבלית טיפולית, שזה בעצם גישה שמשלבת את תורת המספרים יחד עם התודעה הגבוהה של ספרי הקבלה. אז עד לפני 2.5 בעצם הייתי שכירה, עבדתי בתחום המחירות, והחיים שלי נראו מאוד ברורים. חיים של שגרה. תמיד בפנים ככה הרגשתי שיש משהו חסר, שאני לא נמצאת במקום המדויק לי. שהחיים יכולים להיות יותר ממה שאני מכירה. באותה התקופה בדיוק הכרתי גם את הלהבה התאומה שלי, ומשם נחשפתי למספרים, מספרי מלאכים, כל המסרים שרק הגיעו מהיקום. המפגש איתו בעצם העיר אותי, גם בעין, גם באלף, והעיר אותי ודחף אותי לצמיחה והתפתחות רוחנית. התחלתי לקרוא, ללמוד, ובעצם גיליתי שהמספרים מספרים לנו סיפור הרבה יותר עמוק ממה שדמיינתי. ככל שלמדתי, הבנתי שיש לי שליחות לעזור לאנשים להבין את עצמם, להגיע לייעוד שלהם דרך מספרים ואמונה. זה ככה על קצה המזלג. כן, וואי, יש לך סיפור חיים כזה מדהים, אני מכירה אותך אישית אז אני יודעת, אבל זה ממש על קצה המזלג. לגמרי. ציינת פה משהו ממש מדהים, שזה כאילו העניין עם הלהבות התאומות. אני חושבת שכל מי שמאזינה לזה עכשיו, והיא נמצאת במסע של להבות, או שהיא חושדת שהיא אולי במסע של להבות, יכולה להתחבר לדבר הזה שאמרת, פתאום התחלתי לראות מספרים בכל מקום. אני חושבת שזה אחד הדברים שאנשים, בכל התפתחות רוחנית, פתאום ממש שמים לב לזה לעניין המספרים, ומה זה אומר? מה רוצים ממני? מה המסר פה? מה קורה? אז באמת נומרולוגיה זה עולם ענק, אני חושבת שאנחנו יכולות כל פעם לקחת חלק אחר ולעשות מזה סדרה שלמה. נכון. זה באמת נושא מטורף, אבל התכנסנו כאן היום כדי לדבר על נושא העיתויים האישיים, אז אנחנו נשתדל להיות ממוקדות בזו. אז כן, אז מה זה בכלל עיתויים? אנחנו מדברות רגע על זמנים, על עיתויים, מה זה בכלל עיתויים בנומרולוגיה? איך הם משפיעים עלינו, מה הם נותנים לנו? אז ככה, טוב, אז עיתויים זה בעצם לדעת להתקדם במסע החיים ביותר קלות, אוקיי? לדעת לבחור את הבחירות המדויקות למסלול הנשמה שלנו. עיתויים כוללים שנה אישית, חודש אישי וגם יום אישי. זה ממש התפתחות של הנשמה שלך בציר החיים. הרי ברגע שהתזמון הוא נכון, הכל זורם בקלות. זה בעצם הדרך שלנו להבין מה שעובר עלינו, באילו תחומים כדאי לנו להשקיע יותר תשומת לב, ובעצם כך לשפר את הגישה שלנו. זה דרך שבה את יכולה להתמודד עם האתגרים, עם ההזדמנויות שהחיים מציעים לך. העיתוי בעצם יראה לנו איזה מעשים נכון לנו לבצע בכל נקודה בחיים. אוקיי, רק אני רוצה להבהיר, אני תמיד מבהירה שפוטנציאל קיים תמיד. נכון. כן, אבל יש פשוט את השנה, החודש והיום שהפוטנציאל שם הוא יותר גבוה ומדויק עבורך. אז לסיכום ככה, להבנה, המפתח להבנת תהליכים רוחניים שעוברים עלייך בתוכך ובסביבה שלך. ולשאול תמיד האם התדר נעים לי,
אוקיי? כי יש פה ידע, את יכולה לדעת לגבי השקעות, חתימת חוזים, מסמכים, ניתוחים, משכנתה זוגיות, רכישת רכב, הופעות, קורסים, לימודים, וזה לא נגמר. אז וואי וואי, איפה היית כשלקחתי משכנתה? איפה? כן, זה באמת נושא שהוא מאוד מאוד גדול, ורוב האנשים, אם הם כבר מכירים, אז הם מכירים בדרך כלל את השנה האישית. אז בואי ככה נתחיל נכון. מזה, נעשה סדר מה זה שנה אוקיי, אישית ואיזה שנים אישיות יש לנו. אגב, את לגמרי מוזמנת להדגים עליי, תרגישי חופשי, אוקיי. כאילו, אני פה בשבילך. אוקיי, אז איך אנחנו בעצם מחשבים שנה אישית? אז קודם כל, שנה אישית היא מחושבת מיום הולדת עד יום הולדת. ושלושה חודשים לפני יום ההולדת, אנחנו בעצם נתחיל להרגיש ככה את הפרומו של השנה החדשה, אוקיי? אז כיצד אנחנו בעצם מחשבים? אנחנו לוקחים את היום לידה, פלוס חודש לידה, פלוס השנה האחרונה שבה חגגנו יום הולדת. אני אוקיי. כן אציין שילידי יולי עד דצמבר מוסיפים אחד לתוצאה הסופית. אוקיי. באמת אוקיי? אני יודעת שיש על זה איזושהי ככה נכון, מחלוקת סביב זה, יש נכון, נומרולוגיות שאומרות לא מוסיפים אחד, וכאלה שאומרים חייבים נכון, להוסיף אחד, נכון, וזה מאוד משפיע בסופו של דבר על התדר הסופי. למה נכון. באמת זה קורה? אוקיי, אז תספרי קודם לי. כל אני רק אומר שזה מאוד מאוד מדויק, מהניסיון האישי שלי ובכל הייעוצים שלי, תמיד נתתי ככה בלי ועם, ותמיד זה היה מדויק עם. עכשיו, בגדול, ילידי החודשים האלה הם נמצאים קרוב יותר לסוף השנה הקלנדרית שלהם, ולכן ההשפעה של השנה הנוכחית עליהם פחותה. וברגע שאנחנו בעצם מוסיפים את הספרה האחת, זה משקף את המעבר הזה ומסייע להתאים את החישוב למחזור החיים האישי שלהם. אז אם את שואלת אותי, כן, צריך להוסיף את הספרה אחת, זה מאוד מדויק. כן. ובואי גם, כשנתחיל לצלול לתוך המספרים, תעשי לעצמך בלי אם, ואת תראי למה את מתחברת יותר. תמיד אני אומרת, תראו למה אתם מתחברים יותר. זה ממש ממש נכון, אפילו הייתה לי שיחה על הנושא הזה לא מזמן עם מישהי, שהיא גם בתחום למדה נומרולוגיה, ויש לנו אותו יום הולדת, זה העניין, אנחנו ממש יום וחודש חופפות, והיא למשל הולכת בלי האחד, ואני משתמשת בשיטה עם האחד, כי אני שמה לב שזה יותר מדויק לי, וממש אפשר לראות איך אצל כל בן אדם זה נראה אחרת, כלומר זה ממש נכון, משפיע על ההתנהלות, על נכון, התפיסה, על היום-יום, על איך תופסים את היום-יום שלנו, זה ממש נכון. יוצר לנו כאילו מציאות אחרת לגמרי, זה מדהים, נכון, זה מטורף, נכון, נכון, ממש. כן. אז שנתחיל לצלול לתוך המספרים שלנו? בטח, בטח, תגידי לנו עכשיו, תעשי טוב, לנו סדר, איזה שנים אישיות יש לנו, מה נכון לעשות בכל שנה, טוב, ותני לנו. יאללה. אז אנחנו נתחיל, אז ככה, זה מ-1 עד 9, אוקיי? סוף הציר של המספרים, זה כמו אישה בהיריון שעוברת 9 חודשים, ואחרי 9 בעצם מתחילה בריאה חדשה. אז שנה אישית אחת, שנה של התחלות חדשות, החלום הכי גדול, זה הזמן להוציא מהמגירה. כל מה שתזרעי בשנה הזאת, תקבלי תנופה בשנים הבאות. להעז, לעשות פעולות גדולות ומפחידות. את מעיזה, היקום מתגמל אותך. לא לתת וואו. לפחדים להשתלט עלייך. שנה שפותחת לנו את הדרך לכל התחלה חדשה. זה זמן ממש שמשול ללידה. להוציא כל רעיון לפועל, אם זה רכישת דירה, קנייה של רכב, הקמת עסק, ממש הזמן שלך לחשוב על מימוש עצמי. הנשמה מבקשת ללמוד יוזמה ועצמאות. לקום, מדהים. לעשות, אין זמן לתירוצים, שנה של עשייה, ליצור, זמן להגשים כל חלום. את גם תרגישי שינוי באישיות, הדימוי עצמי שלך משתנה, וממש רצוי לא לדחות דברים. אז אם אני מסכמת את שנה אישית אחת, מה לא? אז לא להרים ידיים, לא להישאר באזור הנוחות, לא להתרגש מביקורת. מה כן? התחלות חדשות מכל סוג, ולחשוב על מימוש עצמי. חשוב מאוד, מאוד, אני בטוחה שמלא מהמאזינות שלנו עכשיו, יש להן איזשהו חלום שהן רוצות לעשות, או משהו שהן רצו לעשות, וככה איזושהי תחושה קטנה של פספוס, אז זה נכון, בדיוק הזמן לזה. מהמם. נכון. כן, אז אנחנו נעבור לשנה אישית 2, שבעצם שנה אישית 2 בגדול יצירת קשרים. אז אנרגיה נשית, אנרגיה שהיא ממגנטת, אנרגיה שהיא סבלנית, טיפוח מערכות יחסים. אם את מנסה לעשות ככה בשנה הזאת משהו שהוא חזק, היקום מאט אותך, כי זה זמן שמגיע מקבלה, ממגנות, אוקיי?
שיתופי פעולה, מערכות יחסים, אהבה עצמית, הכל מגיע דרך אהבה עצמית. לדעת לקבל, לתת מקום לרגשות, ולדעת לקבל אם זה מילים טובות, עזרה, כל דבר אחר, פוטנציאל לזוגיות, הריון, לידה, השפע בעצם הוא מגיע פה מהביחד. קיצוניות ברגש, יש כאלה שיחוו בכי וצחוק ממש באותה נשימה, אז וואו, לדעת ללמוד, מדויק. ללמוד איזון בסבלנות. אז אם אני מהמם. מסכמת, אז לא להתאמץ יתר על המידה, לא להיכנס למחלוקות, מה כן? להוריד קצב, לטפח קשרים, שיתופי פעולה וסליחה לדמויות מהעבר, אוקיי? במיוחד מהמם. לדמויות זה נשיות. וואו, זה כאילו, יש לך פה שנה של שיעורים מול אימא, מה זה? אמא, אחות, סבתא, כן, חברה, כן, לגמרי, מדהים, הכל מדהים. צף פה, כן, זה כאילו שנה שהיא ההפך המוחלט משנה אחד, כי בשנה אחד אמרנו, צריך לעשות, לפעול, ליזום, ליצור. פתאום בשנה נכון, שתיים אומרים לך, רגע, שנייה, יצרת, נכון, עשית פעלת, עכשיו תורידי הילוך. נכון, מהמם. בדיוק, סיכמת את זה בצורה הכי מדהימה. מהמם. אוקיי, ועכשיו באה לנו שנה שלוש, מה קורה שם? שנה אישית 3, שנה של שפע, של הזדמנויות, שנה של התרחבות, אופטימיות, ממש הזדמנויות, זה זמן מעולה לביטוי אישי, העלאה בשכר, עניינים חברתיים. כן מומלץ פה להיות קרובה לילדים, לבעלי חיים, עבודה עם קהל צעיר. הנשמה ממש מבקשת ממך ללמוד אופטימיות ולפתור כל בעיה בצורה יצירתית. שנה שאני אומרת שהכל בה מתפוצץ לטובה, שנה של שפע, הכל מסתדר בדקה ה-90, זה ממש שנת מזל, אז שנה שאומרת לך קומי מהייאוש, אוקיי? אין יציבות, אבל יש הרחבה. כן, וואי, שנה שלוש היא שנה כיפית. אני נכון, זוכרת את שנה שלוש האחרונה שהייתה לי, איזה שנה כיפית. זה נכון, פשוט שנה נכון, מהנה כזה, הכל קליל, הכל זורם, הכל בכיף, נכון, הכל טוב. נכון. אז מהמם. באמת צריך להקליל, לא לחתום על התחייבויות שהן ככה ארוכות טווח. ממש הכל בקלילות, להביע יותר את הקול שלך. אם את עצמאית, אז בעצם להעלות מחירים. אם את שכירה, אז לבקש העלאה בשכר. המון אמונה ושמחה מהמם. בשנה הזאת, שנה שפותחת לנו דלתות, וממש לומר כן להצעות שמגיעות עד אלייך, תוך כדי בעצם כן. הקשבה לקול הפנימי שלך. מהמם. ולזכור כל מה שמתבטל, מתעכב, זה בעצם שמירה והגנה, אז הכל חשוב בסדר. מאוד, נכון. חשוב מאוד, נכון. כן. אוקיי. אוקיי, שנה אישית 4, כן, הרבה מפחדים ממנה, בואי תרגיעי אותנו. בטח, לא, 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 הכל טוב במספרים, אין טוב או רע, אני תמיד אומרת. אז זה נכון. בעצם שנה של משוב ארצי, שנת משוב ארצי מהיקום. היקום אומר לך בעצם ככה, 3 שנים עשית מה שאת רוצה, מה שבא לך, התנהלת איך שאת רוצה, ועכשיו אני בעצם מגיע ומראה לך מה נכון לך, אם זה מהמם. בקריירה, שדברים נעצרים, אוקיי, מסלול חדש, תקבלי תשובות ברורות, מסרים ממש ממש שהם ברורים, הגוף מדבר איתך, אם משהו כואב, אם את מרגישה עייפה, מותשת, תדעי שיש משהו לא נכון שאת עושה. לגבי מגורים, אז זה כן זמן טוב לעסקאות של נדל"ן, לקחת משכנתה, לחתום חוזים, ומה שחשוב פה זה בעצם לקרוא את האותיות הקטנות. מהמם. זוגיות, אז באמת מערכות יחסים פה עומדים למבחן, זה זמן לתקן את טעויות העבר, אנחנו נחווה גם שינוי תזונתי, הרבה מנוחה, להקשיב לגוף, ממש להקשיב לגוף, את מרגישה שאת עייפה, תנוחי, כן. הכל בסדר, מהמם. ממש הרגשה שעוד קומה נבנית בשנה הזו. לא מומלץ לקחת סיכונים ולא מומלץ לעשות הרבה שינויים בשנה הזאת. מהמם. להקשיב, פשוט להקשיב כלומר, ליקום. כן, להיות בזרימה עם היקום, את אומרת. כן, אז אנחנו נעבור עכשיו לשנה אישית 5, שנה של כן. מעברים, של שינויים. אני מאוד אוהבת את שנה אישית 5. האמת אני, שכן, הכל קורה בה מאוד מהר, זה שנה, אז נכון, אני גם וואו, ייעוד 5, השביל גורל שלי הוא 5, אז וואו, בשנה אישית 5 זה כן, אין מעצורים. כן, אז באמת ממש. זו שנה שאנחנו נחווה בה שינויים בכל התחומים, בהתאם למשוב שקיבלנו בשנה אישית 4. אז מהמם. השנה היא בעצם שנה של שינויים מהקצה לקצה. היקום בעצם אומר לך, צאי מהפחדים, תזרמי. את בעצם עולה על רכבת הרים
הכי חשוב לא להתנגד לשינויים, להרחיב אופקים, ללמוד, להיות זריזה יותר, להעז לחיות. את תרגישי צורך לשנות, לעבור דירה, לטוס לחול. עכשיו, אם את לא זורמת בעצם, זו שנה שאת תחווי בה חרדות, מתחים פנימיים, אז בעצם מהמם. ממש חשוב לא להיתקע. כן. הזהות העצמית שלך היא בעצם זהות עצמית חדשה, שנה שאת מקבלת הרבה שפע, שנה של נסיעות, של פרסום, שנה שמומלץ להתחיל ללמוד בה כל דבר שהוא מהמם. חדש ולשנות את גישת החשיבה. אז בגדול, שנה מהממת, נכון, אז באמת ממש, היא הנשמה שנה מהממת. פה מבקשת לנוע קדימה, לקחת סיכונים ולהסתגל לשינויים. שנה כן. מדהימה. מהמם. אוקיי. כן. אוקיי, ואחריה, כן. הגענו לשנה אישית 6. מהמם. אז ככה, שנה שמבקשת ממנו בעצם תשומת לב מוגברת לבית, למשפחה. אנחנו נרגיש תדר של אהבה. בריאת העולם מושלמה ב6. ליהנות ממה שעשית עד היום. להתאים את הקריירה יותר לבית. אם יש לך אפשרות לעבוד מהבית זה מבורך. יותר לשים דגש על איכות, על נוחות. לא להתאמץ ולהבין שאת השפע, שיש לך שפע. השפע מגיע פה מתוך אהבה. מתוך הרצון לפתוח את הלב, להתנדבות, לתרום, לארח, ממש לפתוח את הלב מבלי תמורה. כן זו מהמם. שנה שנחווה בה הרבה הוצאות, את מרגישה שאת רוצה לחיות טוב יותר, אוקיי? אז יש פה נטייה נכון. ממש לבזבז על יופי, על אסתטיקה, ניתוחים, בגדים. אני חייבת לשתף אותך פה. אוקיי. אני נכנסתי לשנה 6 לפני, מה אנחנו בינואר? אז לפני חודשיים וחצי. וואו. ומה שאמרת פשוט, הרגע, פתאום יש יותר הוצאות, פתאום יש, נכון, זה כל כך מדויק. כי נכון, ההרגשה היא כאילו מהרגע שנכנסתי לשנה 6, כאילו את פשוט מוציאה יותר, כאילו הארנק כל הזמן פתוח. ואת אומרת נכון, לעצמך, רגע, מה קורה פה? בשנה שעברה זה לא היה ככה, מה קורה פה? וזה כל כך מדהים איך התדר פשוט משפיע עלינו לגמרי. בשנייה שאנחנו חוות אותו, פתאום זה כזה, וואו, זה מיד נדלק, זה מטורף. נכון, זה נכון. ממש ואת גם כיפי. ציינת שהוספת את את האחד, האחד, נכון? ממש, אוקיי, כן. כן, אוקיי. כאילו אם אני לא הייתי מוסיפה את האחד, אז אני כאילו בתדר של שנה 5, ומה נכון, זה לא? מה זה אוקיי. לא? כאילו שנה שעברה היה את השינויים, את המהיר, את התנועה, את התזוזה, ופתאום מהמם. השנה הכל יותר כזה באיזי, יותר, את יודעת, מי מדהים. מנוחות, יותר כזה ברוגע, יותר רצון לנוח, ממש מרגישים את התדר של ה6, אבל זה כל כך, תחשבי, אם לא הייתי מוסיפה את האחד, הייתי מאוד מבולבלת, כי אני מרגישה נכון, את הצורך להירגע ולנוח, אבל אומרים לי שאני בשנה 5, שהכל קורה מהר ושינויים, וכאילו נוצר פה איזשהו תסכול של מה קורה. אז נכון. זה, תכף אנחנו נרחיב על זה, אנחנו ניתן לך לסיים קודם את השנים, ואנחנו ממש ניכנס לתוך זה. אני רק אציין משהו, להקשיב לקול הפנימי שלך, אוקיי? נכון, עם אחד, נכון, בלי אחד, פשוט את יודעת הכי טוב, אז אנחנו נכון, נמשיך. כן. ממש נכון. כן, אז אז שנה היינו אישית, בשנה 6. נכון. אז עכשיו כן. נכנסנו לשנה אישית 7, שזה בעצם משוב רוחני. אז עצירה, התבוננות, חשבון נפש, לא פותחים דברים חדשים, משתדלים, אוקיי? מסתכלים בעצם על המשוב שהיקום נותן לנו. המון חיזוק באמונה. אם אנחנו ככה ניקח את הספרה 7, יש קו קטיעה באמצע, נכון, וזה בעצם שנה שהבורא עושה לנו מבחני אמונה. הוא בוחן אותנו, עד כמה את זורמת עם היקום, ומבינה שהכל זה עניין של ניקיון. זאת אומרת שהכל מתנתקים מכל מה שלא משרת אותך יותר. כן, לנוח יותר, לעשות מדיטציה. מבחינת כספים, אומרים לך תשכבי על הספה, תקראי ספר, והיקום מכניס לך כסף, אז להאמין, לשחרר. מספר אני חושבת מזל, שכל מי שקוראת, כל מי שמקשיבה לנו עכשיו בכיף מאמצת את מה שאמרת על זה, כן? כאילו לגמרי, לשכב על הספה לקרוא ספר ולקבל כסף, כן, לגמרי. חד משמעית, כן. המספר הוא בעצם מספר מזל לאנשי אמונה, אנשי אמונה מאמינים שזה המספר המזל שלהם. פחות לחשוב על מטרות שהן חומריות, להוריד אגו, להתחבר לבריאה, תפילה, כל מה שבעצם שהוא עמוק יותר, ממש להוריד את ההילוך
כן, הרגשה כללית של עייפות, אוקיי, אז להתכנס פנימה, לעשות חשבון נפש, ולהקשיב לקול הפנימי. זה בעצם שנה מהמם. אישית 7. שנה רגועה. כן, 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 ממש, כן, להירגע. יש אישור מהיקום להירגע. לגמרי, נכון כן, מאוד. כן, ובמעבר חד לשנה 8. וואו, שנה מספר אישית 8, התחזקות וקצירת פירות. אז יש לנו בעצם, אנחנו יוצאים לשנה של התחזקות, של שפע, התחזקות גם פיזי, את תרגישי שאת יותר חזקה, קצירת פירות יותר מהשנים הקודמות, שנה של עשייה, לקיחת סיכונים, ממש, את צריכה לקחת סיכונים, הוצאות גדולות, אבל גם הכנסות גדולות, להסתובב עם מהמם. יומן, ליהנות מהשפע, לתרום, ואיך אני אומרת, לא לפחד מהפחד, את ממש תרגישי איזון בכל תחומי החיים, זמן טוב להגדיל נכסים, לסדר דברים מול מוסדות חוק, שזה בתי משפט, בתי חולים, ארגונים כן. וכו'. מהמם. ומאוד חשוב פה לאזן בין רוח לחומר, אוקיי? ותרומה כספית, מי שעושה מעשר, מי שלא, אז באמת ככה לדעת לתרום. זה מהמם. משהו שהוא יעזור בשנה אישית 8, להגיע נכון. לשפע יותר. אוקיי. זהו, והגענו לשנה אישית 9, שנה כן, האחרונה. החותמת. כן. לגמרי. אז שנה אישית 9, שנה של התלבטויות וסגירת מעגלים. שנת הזוהר בעצם, שנה של מסע רוחני, האינטואיציות שלנו בשיא. את ממש חושבת וזה מתגשם ברמה כזאת. מדהים. כן, סגירת מעגלים, בעצם סגירת מעגל, מה שלא יציב מתפרק, ויש לדעת לשחרר באהבה, אם זה חפצים, אנשים, בגדים, כל מה שלא נכון בעצם יותר להתפתחות שלך. אחוזי הצלחה מאוד גבוהים, מי שרוצה להיגמל מעישון, מאלכוהול, וואו. אז זו שנה מדהימה לזה. מהמם. אין החלטות, זה ממש המון התלבטויות, את תרגישי שאת מתלבטת, אז לזרום, פשוט לדעת לזרום עם ההתלבטויות, כי בשנה אחד מהמם. את בעצם יוצרת התחלות חדשות. כן. חשוב בשנה הזאת גם לשלם למי שחייבים, ובעצם גם לגבות ממי שחייב לך כסף. ממש אה, לסגור חובות. נכון, זה ממש שנה של, סגירת חובות, כן. נכון, השנה היא בעצם שנה של תהליך, ממש כמו הריון ולידה. מהמם. זה מהמם. שנה אישית 9. ואז מתחיל מחזור חדש. לגמרי. כן, מהמם, נכון, פשוט מתחיל פרק חדש בחיים, זה מהמם, איך החיים שלנו תמיד עובדים במחזוריות כזאת של, הנה נכון, סיימנו עוד מעגל ועוד מעגל ועוד מעגל, זה מהמם, מהמם בעיניי. לגמרי. עכשיו, ציינת מקודם, וזה מאוד מעניין, כשדיברנו על מספר 5, ואז אמרת, אני גם ייעוד 5, אז בכלל בשנה 5, איך כן. באמת זה מתחבר, כלומר, השנה האישית עם ייעוד שלנו? למשל, אני ייעוד 8, אז בשנה אישית 8, מרגישים אותה יותר חזק, פחות חזק? איך כן, זה באמת מתחבר העניין הזה של הייעוד והשנה האישית? כן, מרגישים יותר חזק, ומבחינתי זו שנה שאת יכולה לעשות בה הכל. ממש הכל, כי זה שנה שמזדהה עם הייעוד שלך, שבעצם מבחינתי הייעוד יש לו חלק מאוד, 50% בעצם מהמפה הנומרולוגית מהמם. שלך. אז כן. כן, אבל את כלומר, יודעת, כלומר, למשל, אם את ייעוד 5, בשנה 5, את מרגישה את שנה 5 הרבה יותר עוצמתית, זו הכוונה? כן, אני גם אתן דוגמה, היום אני מהמם. ביום אישי 5, היום האישי שלי הוא 5, אז אני מאוד אוקיי. מרגישה את התדר של ה5 יותר מה-2, אוקיי? אני יותר מהמם. מתייחסת ליום האישי שלי. הרמת לנו ככה, אז מעבר לשנה האישית, יש לנו גם חודש אישי, יש לנו גם יום אישי, איך אנחנו בעצם מחשבים אותם, איך אנחנו מתייחסים אליהם, כי אני יודעת שלהרבה אנשים זה נורא, גם אם מבינים את הקונספט של שנה אישית, כן, יותר קשה קצת להתייחס לחודש אישי או ליום אישי, כן. להבין באיזה יום אני, אז איך באמת אנחנו מסתכלים על זה, על אוקיי, ההיבטים אז האלה? חודש אישי בעצם את לוקחת את החודש הקלנדרי, שזה בעצם פברואר 2, פלוס שנה אישית, אז אם אנחנו לוקחות את השנה האישית שלי, אני נמצאת בשנה אישית 1, אז 2 ועוד 1, אוקיי? זאת אומרת, השנה האישית שלי 1, החודש הוא פברואר, 1 פלוס 2, אני בחודש אישי 3. אוקיי. כרגע פברואר נכנסתי לחודש אישי 3. יום אישי, את לוקחת את היום הקלנדרי, שזה 2 בעצם,
פלוס חודש האישי, שאמרנו שהחודש האישי שלי הוא 3, היום אני ביום אישי 5, כמו שאמרתי קודם. אוקיי. ואיך אנחנו מסתכלים על זה? כלומר, אנחנו מסתכלים על זה בדיוק כמו השנה, כלומר, כמו שנה אישית 5, שמדברת איתנו על לזרום עם שינויים, לפעילות מהירה, אנחנו מתייחסים לזה באותו אופן גם על היום, כלומר, יום אישי 5 נותן כן, לנו את אותן האיכויות. כן, לגמרי. תראי, אני לא משקיעה בזה המון מחשבה. אם אני צריכה לעשות איזשהו משהו, אז כן, אז אני אסתכל, אז אני אחשב לעצמי, אבל לא לחיות לפי זה, אוקיי? לדעת ככה, גם לסמוך על עצמך, אבל כן, התדר הוא מאוד כן. חשוב בעיניי. את הולכת ועושה דברים שהם יותר ככה בעלי משקל, אז כן, צריכה לדעת את האישי. כלומר, היית מסתכלת על זה אולי בהיבט של יום חתונה, או מעבר דירה, או ללכת לחתום על חוזה, אז כן, כן היית לגמרי. מסתכלת על ההיבטים האלה? בטח, בטח. כן. אז באמת מקודם ציינת את העניין של המפה הנומרולוגית, שלמשל המספר ייעוד שלנו הוא שוקל 50% מהמפה עצמה, שהוא נותן הרבה על האישיות שלנו. אז באמת נושא העיתויים האישיים, הם משפיעים על כולם באותו אופן, או שזה ממש תלוי בן אדם ותלוי מפה? אוקיי, אז כן, זה תלוי מפה, תלוי בן אדם, יש המון ככה גורמים. מספר גורל זה בעצם ייעוד האדם, זה מתאר את סביבת הקיום שבה האדם יחיה לאורך כל המסע של החיים. המספר שקשה לנו בעצם להיות, אוקיי? וככל שאנחנו בעצם נפתח יותר תכונות גבוהות ממנו, אנחנו נזכה לסיפוק והקלה במסע החיים. אז כן, כמו שאמרתי, הייעוד זה 50% מהמפה הנומרולוגית, זה בעצם תיקון שהנשמה שלנו בחרה לעבור בגלגול הזה, וככה אני אומר שאם את חווה קשיים, חוסר מוטיבציה, כל תקיעות, זה בעצם סימן שאת לא חיה ומגשימה את הייעוד הנשמתי שלך. שאת לא נמצאת בגילוי של המספר שלך בעצם, נכון. שאת לא חיה את האיכויות הגבוהות שלו. נכון, נכון, לגמרי. אז ככה, איך אנחנו בעצם מחשבים? סך כל תאריך הלידה בצמצום לספרה אחת. זה בעצם כלומר, ממש מחשבת את היום, את התאריך, את היום, את החודש ואת השנה, וממשיכה לחבר ביניהם עד שנוצר לך מספר אחד. נכון. זה הייעוד. נכון. ואמרנו שאנחנו חוות אותו יותר חזק, בהקשר של השנה אישית, חודש אישי, יום אישי. כן, הכל זה בעצם מכלול, אני לא מסתכלת על משהו אחד, שאני עושה ייעוץ, מפה, כל אחד, אז אני באמת מסתכלת על הכל כמכלול, כן. כן, אז באמת מקודם ככה ציינו את זה בנקודה, ואני בטוחה שהמאזינות שלנו ישמחו שנעמיק בזה, כי אחד הנושאים שהכי נשאלים אצלי, אני בטוחה שגם אצלך, הוא כמובן נושא הזוגיות, זה נושא מאוד גדול שמעניין המון אנשים, אז אני בטוחה שיוצא לך המון גם להתעסק בו. אז האם דרך למשל נושא העיתויים, יש תקופה שאנחנו יותר יכולים למצוא זוגיות, או להעמיק בזוגיות, או תקופה שכדאי להתחתן בה מבחינה נומרולוגית, ככה זרקנו את זה מקודם, אבל בואי ככה נעמיק בזה. אוקיי, אז קודם כל נכון, רוב השאלות והייעוצים שלי באמת עוסקים בזוגיות. קודם כל אני ככה אומר למי ששומעת אותנו, שמאוד חשוב שתהיי קודם כל במערכת יחסים עם עצמך, כי הכל מתחיל מבפנים, והזוגיות ממש תגיע מתוך מקום של בחירה ולא צורך. הערך שלנו לא בעצם נמדד באהבה חיצונית, אלא באהבה שלנו לעצמנו. אז מבחינת הנומרולוגיה, כן. קודם כל, קיימת קרמה זוגית אישית, אוקיי? שאני ככה מתחילה כל ייעוץ שמתעסק בזוגיות, בקרמה הזוגית האישית. במילים אחרות, מה עליי לעשות כדי למגנט זוגיות לחיי? זה כבר בעצם פרק אחר, ואני בעצם באמת ממליצה פה לכל אחת לדעת את השיעור שלה בזוגיות. כן, אני רוצה לפי עיתויים, לתת ככה נגיעה לכל מספר, מה התדר מבחינת הזוגיות, אוקיי? אז תדר אחד, למי שבעצם בזוגיות, אז תדר אחד מבקש להתקדם לשלב הבא, לסגור חופשה. מי שבעצם רווקה, אז מומלץ לה לעשות את הצעד הראשון לעבר זוגיות חדשה. כן, כן, לקום כלומר להתחיל. נכון, לקום וליזום, לעשות איזשהו צעד, אם זה להצטרף לאפליקציה, אם זה כל דבר ככה, בעצם תעשי את הצעד הראשון והיקום כבר ידחוף אותך. 2, אז למי שבזוגיות, לשנות את מה שלא עובד, להיות יותר סבלנים כלפי הצד השני ביום הזה.
ומי שבעצם ככה רווקה, אז טיפוח אישי מאוד חשוב, למגנט זוגיות שהיא תגיע מתוך פעולות עדינות וממגנטות, אם זה ארוחת בוקר, ואם זה, איך אני אומרת, תמרחי קרם גוף, והכל מתמגנט עד אלייך, זה ברמה כזאת. מהמם. יאללה, תתחילו למרוח קרם גוף, מי שנמצאת פה בשנה 2. אם את ו... לא עושה את זה עדיין, כן. וכל חודש פברואר, כל חודש וזה פברואר. נכון, נכון. בבקשה, הנה, זה בדיוק הזמן. נכון. 3, אז בעצם מי שבזוגיות לא להשתמש במניפולציות כדי להשיג תשומת לב, לבחור בדרך שהיא יותר ישרה, אמיתית, ועליית מדרגה ככה ביחסים. מי שלא בזוגיות, אז היא צריכה להיות יותר ספונטנית, להצטרף למקומות חדשים, הזוגיות פה מגיעה ממקום שלא מצפים, וכן, להגיד כן להזדמנויות שמגיעות אלייך בעצם. 4, אם את בזוגיות, אז את תקבלי כמובן משוב, מיד הגורל, זמן להבין יחסנו לאן, עתיד, מיסוד, באמת לשבת ולדבר על הדברים. מי שרווקה, אז יש פה היכרות דרך מסגרת עבודה. מעניין, אוקיי. כן, ולדעת לפתוח את הלב, ממש לפתוח את הלב, לא לפחד. 5, אם את בזוגיות, אז את פה תחווי, אם חווית קושי, אז את תרגישי שיש פה פתרון, מקושי לפתרון, לדעת לנשום עמוק, ולא לקבל החלטות שהן ככה בזיזות. אם את רווקה, אז פה מומלץ לך לשחרר רשימת מכולת, אוקיי? ממש לאפשר ליקום להביא את מה ששייך לך עד אלייך. זה בשנה, ב5, תדר 5, זה לא משנה אם זה שנה, חודש, יום, אוקיי? אוקיי. 6, אז אם את בזוגיות, אהבה מבלי תנאים, קודם כל לעצמך ואז לצד השני, לדבר בכנות ולא לשמור דברים בבטן. אם את רווקה, תדר של אהבה, פוטנציאל לזוגיות, שבאמת מגיע אלייך מאהבה עצמית. אז קודם כל, הכל מתחיל ונגמר באהבה עצמית. תמיד. נכון. 7, אז בעצם זה תקשורת שחושפת רגש למי שנמצא בזוגיות, ומומלץ בעצם לתת ספייס לאורך כל היום לצד השני, אוקיי? בתדר 7. אם את רווקה, אז זה קשר בדרך כלל שייכנס באותו תדר, הוא יהיה קשר שהוא קרמטי, מגלגול קודם, ובעצם הזוגיות מגיעה מהמון אמונה. 8, מי שבזוגיות, אז ככה מומלץ לו תיאום ציפיות, לדבר יותר על העתיד, ואם את רווקה, אז ההיכרות פה היא מגיעה דרך מסגרות צבאיות, דרך מקום עבודה. מעניין. כן, דרך התנדבות, צדקה, וככה כל מה שקשור לזה. 9, אז בעצם אם את בזוגיות, אז יש פה החלטה, לקחת החלטות על מעברים, על שינויים, ותדר שגם מבקש ממך לתמוך בבן הזוג. ואם את רווקה, אז כנראה שאיזשהו אקס יחזור כדי לסגור מעגל, מעגל שלא סגרתם בגלגול הקודם. אוקיי, מעניין, הגלגול הקודם עוד, וואו, אוקיי. כן. וככה בגדול, כמו שאמרנו, חודש פברואר, אנחנו נכנסנו לחודש פברואר, אז החודש הוא באמת רומנטי, מלא הזדמנויות, קירוב לבבות, באמת תהיו פתוחים, תהיו פתוחות לקבל, להעלות את הערך העצמי, להיות באנרגיה הנקבית, שהיא ממגנטת, רגישה, תהי מטופחת, רכה, נשית, והכל משם יגיע. להתחבר לאנרגיה הנקבית שלך, את אומרת. לגמרי. כן. איזה מהמם. ויש לנו באותם השנים ככה מקומות שהם יכולים להיות קצת יותר מאתגרים, כלומר שעדיף לנו אולי להימנע מקונפליקטים, או שאם לצורך העניין אפילו יש מישהי שרוצה דווקא לסיים קשר, האם יש זמן שהוא יותר מדויק לזה? ככה שנים, חודשים שהם יותר מדויקים לנו לזה? לסיומים? כן, אבל אני תמיד אומרת, תקשיבי לעצמך, תקשיבי ללב שלך. ברור. אני בטח לא יגיע ממקום של, את צריכה לסיים את הזוגיות, לא, זה לא המקום שלי. ברור. אבל כן, אם מתייעצות איתי, אז אני תמיד אמצא יותר, פחות, כמו שאמרתי, יש, את יודעת, ימים מסוימים שלדבר יותר בכנות, יחסנו לאן, לתת ספייס לצד השני, אז יש ככה כל מיני בעצם תדרים שמשפיעים לגמרי. כן, נכון. מעולה. ועוד נושא שככה מקודם קפץ וככה הזכרנו אותו בנגיעה שהוא מלחיץ הרבה אנשים,
זה הנושא של ימי משוב. בין אם 4, בין אם 7, ככה שמבקשים מאיתנו נכון. רגע לשחרר את השליטה. וזה באמת משהו שנשאל הרבה אנשים שואלים, מה זה בכלל יום משוב, איך מזהים אותם? בואי ככה נעשה סדר למאזינות שלנו, מה זה יום משוב, אוקיי. מתי הוא קורה, איך אפשר לנצל אותו נכון, להשתמש בו לטובתנו. אוקיי, אז קודם כל יום השוב זה בעצם היקום מסמן לך האם את נמצאת בדרך הנכונה במסע שלך. לא צריך לפחד מזה, ההפך, אני לוקחת את זה כיום מתנה, ממש, יום מתנה שבו את מקבלת תשובות מדויקות לפעולות שעשית בתקופה האחרונה, וזה מגיע בכל מסגרות של החיים, בעיקר בתחום של קריירה, זוגיות ומגורים. היקום בעצם אומר לך, יש לך זכות בחירה. אבל בימי משוב אני מראה לך האם ההחלטות שלקחת עד עכשיו הן נכונות, האם הן מדויקות עבורך, זה ממש יום של תשובות. איך אנחנו בעצם נקבל את התשובות? אז קודם כל דרך הגוף הפיזי. אוקיי? להקשיב לגוף, אם התעוררת חולה, כאבי גרון, דרך דיבור של אנשים ברחוב, בסביבה שלך, את תראי מסרים על שלטים, שירים, נוצות, פרפרים, מספרי מלאכים, כל מה תחושות שאנחנו בטן, מכירות, כן. הכל לגמרי, באמת מביאים לך עד אלייך, לא לחפש, איך אני אומרת? לא לחפש, לא לחפש את המסרים, אם מסר כן. צריך להגיע, הוא יגיע. אז בעצם גם אנחנו מחלקים את זה, זה נותן לנו 4 או 7, אז יום השוב 4 בעצם, הוא נותן לנו תשובות יותר בנוגע למסגרות של מגורים, קריירה וזוגיות, איפה לתקן טעויות. יום השוב 7 זה תשובות בנוגע למערכת האמונות שלך, אוקיי? אמונה מקבילה קיימת, אם את חובה איזושהי אמונה שהיא קיימת אצלך, היקום מנקה ממך, כל מה שלא נכון ומשרת אותך. יום השוב 13 זה בעצם תשובות על מסגרות של החיים, דברים בעצם מתעכבים כדי שתהיי באופטימיות ותגבירי את השמחה. 16 זה סגירת מעגל עם משפחת הנשמות שלך, יום של אהבה ללא תנאים, אז על זה בעצם את תקבלי את המשוב. 22 זה זמן לבנות את העתיד שלך דרך אינטואיציה ומשמעת. 25 שינויים בזוגיות, עליות וירידות במצבי הרוח, כדי בעצם לשחרר כל תלות במערכות יחסים ולמצוא את האיזון בין נתינה לקבלה. ו31 דחיפה להאמין בעצמך וברעיונות שלך, לחזק ביטחון עצמי. אז יום השוב הוא בעצם מתקיים דרך יום האישי, החודש והשנה, ויש גם שעות משוב, שככה אפשר להשתמש בהם כל יום. מהמם, מה זה שעות משוב? זה פעם ראשונה שנגיד אני שומעת שעות משוב. אוקיי, אז שעות משוב זה ב7 בבוקר, ב1 בצהריים שזה 13, 3 ועוד 1 זה 4, אוקיי. 4 אחר הצהריים שזה 16, כן. 22, אוקיי, שזה 10 כן, בלילה, 10. ו4 לפנות בוקר, הרבה מתעוררים, אוקיי. אנשי רוח, נכון, ב4 לפנות בוקר, נכון. אז כן, אז לשים לזה לב, זה בעצם שעה שהיא שעה של משוב. מעניין, מעניין. עכשיו נראה לי כזה, גם אני וגם מי שמאזינה לנו בטח כזה מתחילה להסתכל על השעון יותר. זה, רגע, שנייה, עכשיו 1. מהמם, אוקיי, מעניין. זה, קודם כל עשית לנו פה ממש סדר גם מבחינת הימים עצמם, כלומר, מה קורה בכל יום משוב, בין אם זה כן. 13 או 16 או 22, זה מאוד מאוד משמעותי, אז תודה לך על זה, זה ממש מעניין. והזכרת פה משהו מאוד, מאוד מיוחד מקודם על עניין הבריאות. שאם אנחנו קמים בבוקר, מרגישים חולים, משהו לא בסדר, כן. זה יכול ממש לדבר איתנו, כי הגוף באמת מדבר דרך מחלות, דרך כאבים. גם מבחינה נומרולוגית אנחנו יכולים לראות את העניין הבריאותי, את המצב, בין אם רגשי, בין אם פיזי, כן? כן, אז קודם כל יש לנו קוד ריפוי בנומרולוגיה, שזה בעצם מגיע לפי הייעוד שלך, אוקיי? אבל פה אנחנו כרגע מדברות על עיתויים, אז אני ככה אגע במילה לפי עיתויים, אוקיי? אז כמו שאמרנו, הבריאות כאן זה דבר שמשפיע, אז בואי ניגע ככה בכל מספר, ניתן דוגמאות. תדר של 1 זה רגליים, אוקיי? כאבי רגליים, וזה מגיע מתוך התלבטויות, אז מבקשים ממך לעשות צעדים. 2, את תרגישי ככה רגישות באיברים דואליים, כמו עיניים, אוזניים, ריאות, חזה. מה שיש לנו 2, כן. נכון, וזה בעצם מבקש ממך לסלוח לדמויות נשיות, אוקיי? להוריד כל כעס שיש. 3 זה הגרון,
איך את, ביטוי. לגמרי, אז דרך בעצם כתיבה, דרך צחוק, דרך בכי, כל דבר שהוא ככה מוציא מהמם. מאיתנו את השלוש. ארבע, כן. כאבים בגוף. אם את חווה כאבים בגוף, אז בעצם היקום רוצה להושיב אותך לעשות סדר, אוקיי? בניירת. ואם מהמם. את תרגישי את הגב התחתון, אז זה יותר מדבר על כל מיני פחדים של הישרדות. אוקיי. חמש, הידיים רגישות. למה? אם את מרגישה את הידיים שלך רגישות, בעצם יש לך פחד משינוי. אוקיי? וואו, אז כמו אוקיי. שאמרנו, לזרום עם שינויים, לא לפחד. שש, בטן. אם הבטן שלך נפוחה, זה ממש מבקש ממך לא לשמור רגשות, לבטא את עצמך, לדבר, להיות יותר כנה עם הרגשות שלך. מהמם. שבע, חרדות, אז בעצם תפילה, המון אמונה בעצמך, בבריאה, לצאת לטבע. שמונה, יכול להיות שתחווי אי שקט, אז באמת פה מומלץ לשתות יותר נוזלים ולהוריד מהמם. עומס. אוקיי. תשע, צ'קרת הגרון, אז בעצם פה מבקשים מהמם. לפתוח את הפה יותר, לדבר. עכשיו, בגדול, מהי מחלה? מחלה זה מחשבות שאינן אהבה, ממש מילה חלל ריק. נכון. להבין שהמחלה היא לא האויב, היא רק תופעה, ומבקשים ממך ממש לטפל בשורש המחשבות ולהפסיק להתלבט, ממש. מי שמתלבטת אז היא ככה חווה את זה בנפש. נכון מאוד. זה זה נכון מאוד. חשוב, כן. ממש נכון. ווואי, קודם כל אני לא מאמינה שאנחנו ככה מגיעות לסוף, זה מטורף, זה עבר כמו שנייה. אני בטוחה שגם למאזינות שלנו זה עבר כמו שנייה, אם אנחנו חווינו את זה ככה. אבל את יודעת, ככה, בגלל שאנחנו בכל מקרה נמצאות פה בפודקאסט של קסם מעשי, החלק הפרקטי חשוב לנו מאוד. אז האם יש לך ככה איזשהו טיפ, איזשהו טריק, איזה האק נומרולוגי שיכול לעזור לנו להתכונן מראש לשנה שאנחנו עומדות לחוות, או אפילו אם יש לנו איזושהי תקופה מאתגרת כן. מבחינה מספרית אנחנו יודעות שככה אנחנו צריכות לגייס פה מאמצים ולהתמודד. אז יש לנו ככה, איזה כלי, כן? יש המון, באמת הנומרולוגיה זה עולם ומלואו, אבל הכלי המרכזי זה באמת להתכונן לתקופות מאתגרות, זה לדעת ולחשב את השנה האישית שלך, אוקיי? כי כל שנה בעצם מביאה אנרגיות והשפעות שונות, להבין את המחזור האישי שלך, וזה משהו שיכול לסייע לך להתכונן לאתגרים, לכל הזדמנות בעצם שצפויה. זה מאפשר לך להתכונן מראש לתקופות מאתגרות, להתאים את הפעולות שלך בהתאם לאנרגיות השונות של כל שנה. ובכלל, ככה בגדול, להכיר את עצמך, להבין את העוצמות, את כל הפוטנציאלים שטמונים בך, ולהבין, הכי חשוב, שכל דבר שקורה בחיינו מדויק ביותר, לעשות עבודה אישית, התפתחות אישית, ולגלות את כוחות האמונה שאני תמיד אומרת. אז ככה בגדול אני אסכם ואומר שהשנה האישית היא באמת הכלי הכי חזק, שאת בעצם עושה את תיקון המידות שלך. מדהים, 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 מדהים. וואו, קודם כל, יפעת, המון תודה לך שבאת להתארח תודה בפודקאסט, לעשות לנו לך, סדר בכל נושא השנה האישית הזאת. תודה לך, אני תודה בטוחה, על הזכות, היה לי מקסים. איזה כיף לי, איזה כיף לי, כיף לי. ואני בטוחה שכל המאזינות שלנו למדו ממך המון, אני יודעת שאני למדתי והשארתי פה את הידע עוד יותר, ואני תמיד אוהבת 11, גם ללמוד 11, 11, נכון, 11, 11, קלטתי את זה. 11 עכשיו על השעון. וואו, וואי וואי, תקשיבי, כל היקום עכשיו איתנו פה, מטורף, מדהים, מה זה מטורף, איתנו? מטורף. וואו. והמאזינות שלנו לא יודעות, אבל אנחנו מצלמות את זה ביום פורטל של 2-2. נכון. אז היום אנחנו ביום פורטל של 2-2, והשעה 11:11 עכשיו, זה פסיכי. אין, מדהים, מדהים, מדהים. זה רק עוד אישור שכמה זה מדויק לעשות את הפרק הזה פה. נכון, ואין, כאילו לא ידענו את זה, קיבלנו עכשיו עוד אישור. לגמרי. ואני כל כך שמחה שעשיתי את זה איתך פה היום, אני תמיד אוהבת ללמוד מהקולגות המדהימות שלי, ואם הן מסכימות לבוא להתארח, לחלוק מהקסם שלהם, אז בכלל, מה טוב, זה בכלל אדיר. ואני רוצה רגע ככה לתת לך את הבמה, יש איזה דרך שאת יכולה לעזור לקסומות שלנו שהאזינו לפרק, עם הידע המטורף שלך עוד קצת ככה, לתת עוד בוסט למי שרוצה להיעזר בה. אוקיי, דברי עליהם. אז ככה, אני באמת אסכם ואומר שהכוח הכי חזק מבחינתי זה אמונה. זה הבסיס להכל. האמונה היא בעצם הנשמה בעצמה, זה כוח רוחני פנימי יותר חזק מכל שכל ומכל רגש.
אוקיי? אז באמת לסלוח לעבר, לסלוח לעצמך במיוחד, לסלוח לאחרים, להודות, הודיה על הטוב, על הקיים, ולשחרר שליטה, ממש לצעוד בלי לדעת, לשחרר מאיך ולמה. להשאיר לבורא עולם לעשות את הקסמים שלו, ובמיוחד בשנת 2025, שזה בעצם נותן לנו את ה9, שנה שמבקשת לשחרר את הדברים שלא מועילים לחיים שלך יותר, לשחרר אחיזה, ואיך תמיד המשפט שאני אוהבת להשתמש בו, משחררת, משוחררת, מאושרת. להבין בעצם ככל שאת מרפה, את מקבלת. ככל שאת נותנת לדברים ללכת, דברים מתחילים ללכת. בסיכום של הכל, אז להבין שאושר זה לא דבר חיצוני, זה דבר פנימי, וכדי להגיע לכל תוצאה בחיים, אנחנו בעצם צריכות לעשות השוואת תדרים, אנרגיה. תגבירי אושר, תאהבי את עצמך, תהיי במערכת יחסים עם עצמך, ותשאלי תמיד, נעים לך? תמשיכי. משהו שמכווץ אותך, תעצרי. תבחרי בך כל יום מחדש, ותמגנטי יקום שלם לבחור בך, ושם הקסם קורה ממש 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 מהר. חד משמעית, חד משמעית. יפעת, המון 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 תודה לך. אם יש לנו פה איזה מאזינה שרוצה לפנות אלייך, ליפעת, להגיע אלייך לייעוץ, איך אפשר להגיע אלייך? אז רוב התוכן הוא בעצם באינסטגרם, אוקיי? אז אני ככה מתעסקת בכל מה שקשור בנומרולוגיה, במפה נומרולוגית, בייעוצים, גם אישיים, גם זוגיים, גם עסקיים, אוקיי? בעל עסק, אז ככה לפי המפה שלו, לייעץ לו, וכמובן הגעתי לייעוץ שלי, שזה ליווי לאבות תאומות, ובכלל קשרים נשמתיים. מהמם. אז אנחנו נשים את הלינק לפרופיל שלך כאן בתיאור של הפרק, מי שרוצה לפנות ליפעת, תעשו את זה הכי באהבה. אני בעצמי מתייעצת עם יפעת, היא מדהימה, היא מהממת, היא אלופה. באמת אין מילים לתאר, דברו איתה. יעוף לכם הסכך. יפעת, אהובה שלי, המון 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 תודה לך. תודה לך. תודה שהגעת להתארח איתנו, להיות איתנו כאן היום. את מהממת ואני אוהבת אותך ממש. אני אוהבת אותך מלא. ועד כאן הפרק הזה, האהובות שלי, אני מקווה שהפרק תרם לכם, שעשה לך את סדר בכל נושא הזמנים והעיתויים האישיים בחיים. אם אתן מכירות מישהו שהפרק הזה יכול לעזור לו, תשלחו לו לינק, תשתפו אותו בפרק. שפע זה אהבה, תעשו את זה בכיף. אל תשכחו לכתוב לי וליפעת בתגובות מה דעתכן על הפרק, האם הוא עזר לכם, וכמובן ממליצה תמיד ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב, לקבל עדכונים מיד כשיוצא פרק חדש. תודה רבה לכם, ואנחנו נתראה בפרק הבא של קסם מעשי.